ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי נס. ערב טוב לכם, אנחנו ספורט ברשת בשידור חי הישר מאולפני רדיו חיפה, באולפן ציון מרילי. אלן ציון, אלן, שבוע טוב. שבוע טוב, שבוע טוב לך ניסן קניאס. שבוע טוב ניסן קניאס, בטוח שמחר מכבי חיפה תנצח את מכבי תל אביב, כבר הוא מפמפם את זה כבר שלושה ימים, הם מנצחים, קוראים אותם. אבירם מויאלה על ההפקה, על ההפקה בביצוע טכני כאן באולפני רדיו חיפה. אנחנו משודרת לכם כמובן בדף הפייסבוק ספורט ברשת, אתם מוזמנים להצטרף באתר אינטו באפליקציה של רדיו חיפה, בדף הפייסבוק של חדשות 0404, בדפי הפייסבוק של רדיו חיפה 107.5, הפאנל וכל קבוצות אוהדים הגדולות של מכבי חיפה, בית"ר ירושלים, מכבי תל אביב, הפועל באר שבע, הפועל חיפה ועוד. ואנחנו נעסוק כאן מיד, נהיה כאן עם שמעון אלבז עם עדכונים ממכבי חיפה, בהמשך עם תום בנאדו, אלי לבנטל, רנן ברנובסקי על ביתר ירושלים, מה שקורה שם, מיקי שוורץ מידיעות אחרונות על הפועל חיפה, ונדב דייג מבאר שבע, ידיעות הנגב, על ההכנות לפועל באר שבע לקראת המשחק הערב. הפועל חיפה ערב נגד הפועל באר שבע, משחק עונה, ציון. קודם כל כן, משחק עונה, אין מה לעשות, שתי קבוצות מצוינות נמצאות במרומי הטבלה, בהחלט משחק עונה מעניין. משחק שמתאים להפועל חיפה. ויש לי תחושה שהפועל חיפה הולכת להפתיע ערב. זה אפשרות סבירה ביותר. התחושות שלי חוזרות אליי. אני אומר שכל תוצאה במשחק הזה אפשרית. כאילו, לא, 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 לא. מתישהו באר שבע, גדי. ברור, ברור. מתישהו באר שבע. לא, אתה אומר כל תוצאה אפשרית. תלך על קבוצה. אתה רוצה שאני אקלע. כן. אתה רוצה שאני אהיה ווינר. מה, גם אני אגיד כל תוצאה אפשרית. מתישהו באר שבע תצטרך להפסיד את ההפסד הראשון שלה בטרנר. זה יקרה הרי מתישהו. הערב. אני לא יודע. אולי. יש סיכוי טוב. יש סיכוי כן? טוב, כן. כי עוד פעם, כי הפועל חיפה, המשחק הזה הוא משחק קל עבורה, ואני אסביר לך גם למה. לא, קל הוא לא. אני אסביר לך למה. הפועל חיפה, שיוצאת למשחק עם קבוצה שהיא צריכה אבי ליזום... אבי אלבן כותב לך, הלו, זה טרנר. נראה, שהפועל כן. חיפה כן. יוצאת למשחק שהיא צריכה ליזום בו, היא בבעיה. או שהיא משחקת בבית נגד ביתר וביתר, עשתה לה את האשליה האופטית הזאת ונתנה לה לתקוף. והקצה אותה. זה מה שבאר שבע היום תעשה. אם הפועל חיפה, זה מה שהפועל חיפה היום תעשה. אם הפועל חיפה היום תדע לשמור על רשת נקייה 30-35 דקות במחצית הראשונה, כן. היא תדע לעקוץ את השאר שהיא צריכה. הנה, הפועל באר שבע כבר כותבים לנו גיל קרמי, הפועל באר שבע לא הפסידה מעולם בטרנר, ואילון קריאף אומר, אהה, נציג הבעלים, הוא מבין אותך, אבל רגע, בוא נראה מה קורה עם מכבי חיפה. כל שאומרים מעולם, צריך להגיד שזה לא הרבה זמן, זה לא שהם משחקים שם 30 שנה בטרנר, כן? לא, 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 אבל הישג, הישג יפה, הישג יפה. בסדר. רגע, בוא נעבור רגע, שמעון אלבז, ידיעות אחרונות וויינט, אהלן, ערב טוב. אהלן, ערב טוב לכם. יש פה תחושות פה טובות שמכבי חיפה מחר הולכת להפתיע את המאמין, הולכת להפתיע את מכבי תל אביב. אני לא חושב שזו תהיה כל כך הפתעה גדולה, עם כל הכבוד, מכבי חיפה יש לה סגל מצוין, זה שהם בדיוק. לא שיחקו טוב ולא נראו טוב, וזה בגלל שהקבוצה לא התחברה ולא הייתה מספיק טובה, ויש בעיה מנטלית לא קטנה במכבי חיפה, אבל יכול להיות שהניצחון בגבי על הפועל תל אביב, הניצחון האחרון על רעננה, על רעננה שמה 3-0, זה מקפיץ, זה ציון. חבר'ה, אבל אתם משחקים מכבי תל אביב, זה לא רעננה, בוא, קצת לא להיסחף. ראה ערך, הפועל באר שבע, הפועל חיפה, זה בדיוק אותו דבר. כי גם פה מכבי תל אביב לא תבוא לעשות בונקר, היא תבוא לשחק, לתת לשחק כדורגל למכבי חיפה. מכבי חיפה אוהב את המשחקים האלו, רקוביצה, אוהב את האצטדיון בסמי עופר שהוא גדול, ויש לו את השטחים לרוץ, וראינו את זה שנותנים למכבי חיפה ולא באים משחק צפוף. יכול להיות שג'ורדי ישנה את המשנה שלו. להתקפה. את זה אני אראה מחר, אם הוא יכול להיות שג'ורדי יוסיף עוד שחקן אחד חזק באמצע ושחק עם שלישיית אמצע חזקה ולא עם שניים, את זה אני רוצה לראות הרכב של מכבי תל אביב, אני לא אופתע אם זה יקרה. הוא יהיה חייב לשלוט באמצע. אז יכול להיות שהוא יוסיף עוד שחקן באמצע, ואז זה אומר, גם אחר ה-20 דקות הראשונות יהיו מאוד משמעותיות, לדעתי. כן, למרות שפחות, אתה ראית גם בעונה שעברה, 2-2, יש תוצאות, יש מהפכים במשחקים האלה. עכשיו, תשאל אותי מה אני רוצה שיקרה, מחר, מכבי תל אביב. מכבי חיפה תנצח, אתה רוצה. 100% לא, מחר אני לא רוצה שנצחו. אז מה? אני רוצה שנצחו את הגביע. אני רוצה שנצחו את הגביע. אתה לא יכול לנצח, אתה לא יכול. שתי משחקים אתה לא יכול לנצח. רגע, משחק הגביע ב-24 בינואר, נכון? שבוע לאחר מכן. וואי, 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 וואי. אז אני רוצה את הגביע. אז בוא נעשה את המסכם. שמעון, אתה יכול לדבר איתם? כן, נדבר עם ג'ורדי, ונסגור את זה מול רוב מס. גם מכבי חיפה יקבלו את זה לפי דעתי. נכון. מה רוצה אלכס די מ... רק מחר אני אגיד לכם למה. מה הוא רוצה? לא יודע, מה שאתה... מה הוא רוצה? מה זכותו שניצן לבי את דעתו? מה זאת אומרת? מה הוא רוצה? מה, הוא את באר שבע? לא יודע.
איזה קבוצה אתה אוהב? רק תגיד לנו, אלכס. הפועל באר שבע לא... לא אוהבים אותך. לא, אבל היא לא נראה טוב. מה רוצים שאני אשקר? שהיו טובים, הייתי אמרתי טובים. הפועל באר שבע לא נראה טוב. היא מנצחת כרגע בגלל הסיסטם, בגלל הקבוצתיות, בגלל השנתיים שלפני זה. כרגע היכולת של הפועל באר שבע היא לא טובה. אז עזוב את באר שבע, אנחנו נחזור לבאר שבע בהמשך. אתה הילדת אותו, אתה לא, אבל לא, אני מכיר לך את ההודעות של המאזינים, אתה מגיד אותם בבאר שבע. כן, אבל גם כל המערכת שלהם אומרים שהם פחות טובים. נו, מה, אני... ברק בחר במסיבת עיתונאים אומר את זה, מה רוצה שאני אגיד שמה? רגע, בוא נרגע, תכף נדבר על זה, אבל בוא נרגע מכבי חיפה. מה קורה? ספר לנו, מה הרכב המסתמן, שמעון? תראו, אין שינויים. רז מאיר ויונתן לוי יפתחו באגפים, זאת אומרת שהם בוקה על הספסל. בהתקפה שצפוי שינוי יחידי לעומת ההרכב של השבועות האחרונים, כאשר מוחמד עווד ירד לספסל. למה? למה? רגע, רגע, מי השחק במקום הלבני? קלאוס. זה אני לא מבין, לא מבין למה. קלאוס. נכון, גם אני לא מבין. לעבוד על הגבעות. טעות. טעות גדולה מאוד, עווד ירד לאחור והיה כמו קשר מתחת לחלוץ ובישל שערים לרקוביצה והפעיל אותו. למה לשנות? עוד דרך להוריד את הביטחון. למה? למה לגמור אותו? עד שעווד, אבל אמרו, אתה אמרת פעם שיש לו מושך ונותן לשחק מה לא צחק, כמה שיותר. לא, לא, לא מובן לי השינוי הזה. ניצן, רגע אני רוצה להגיד משהו. אם אתם, אני את האמת תמיד חושב שעדיף שצעירים יצחקו, ואני מאוד מחזיק מצמד המגנים של מכבי חיפה, הצעירים האלה. אבל, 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 במשחק כזה ספציפית, הייתי רוצה שיעלו מגינים שהם יותר אגרסיביים, יותר מנוסים, למה משחק ההתקפה, האגפים של מכבי תל אביב, שזה אומר דסה, מיכה. מי יש לך אגרסיבי? אז בגלל זה הוא רוצה את רז מאיר שיוכל לסגור. שקלאוס יפציץ הוא בטוח. אז אני מאוד מאוד חושש, מאוד מאוד חושש, למכבי חיפה מהמשחק של... אבל אמבוקה מפקיר הרבה יותר מרז מאיר, אלבז. כן, אבל אני אגיד לך משהו. אני חושב שברגע שקבוצה מנצחת... הרכב מנצח לא מחליפי. לא מחליפי, ואי כבר, ואי כבר לעשות שינוי. אני חושב שלא יצריכים לשנות כלום. אי כבר לשנות זה רק רואי קיאט. כי הוא צל של עצמו, ומכבי חיפה משחקת במשחקים החולים 10 שחקנים. רואי קיאט יש לו מקום בטוח בהרכב. למה מקום בטוח? מה, הוא חבר באגד? מה, מה זה מקום בטוח? גם באגד כבר אין מקומות בטוח. אז לא יודע, מה זה מקום בטוח? מה זה החברים רק באגד? מה? כבר במשך שנתיים קורה, רואי קיאט הכי חלש במגרש ולא יוצא מהרכב. אני לא יודע, אני לא מבין את זה. רגע, תום בן אדם מצטרף, אלן תום, ערב טוב. מוחמד עווד שלא משחק זה טעות. ערב טוב, חברים. איך אתה מסביר את זה שמוחמד עווד לא יפתח ושימון אלבד מעדכן אותנו עכשיו? עווד על הספסל, קלאוס יפתח במקומו מחר? אתה יודע, קודם כל אנחנו מאוד אוהבים שחקנים צעירים והיינו רוצים שהוואד ימשיך לקבל קרדיט, אבל מצד שני גם אי אפשר להתעלם מזה שהוא קצת תחזב עם התפוקה שלו בחמישה משחקים, אמנם מאוד רצה, הראה את הכישרון שלו, אבל בסופו של דבר אני כל הזמן אומר את זה, שחקנים צעירים צריכים להבריק וחלוץ צריך להפקיע שערים, את זה הוואד לא הצליח לעשות. אני רק מקווה שגם אם לא ייתנו לו לפתוח, ישתפו אותו, וזה לא יהיה איזה משהו שיגמום לעוואד לאבד את הביטחון. טוב, אבל אתה יודע שהוואד שיחק, ראינו את רקוביצה פורח. רקוביצה נכנס לשטחים לאמצע עם מסירות שלו. אני רוצה רגע לענות למאזין שתוקף אותנו פה. רונן סרדס, רגע ברשותכם, רגע רגע ברשותכם. אני לא הייתי מוציא את תום, שנייה רגע, תום, שנייה. כותב פה רונן סרדס, הפועל חיפה משחקת היום במשחק העונה, אבל אצל גדי נט מדברים על המשחק מחר של קבוצת התחתית מכבי. רונן, אנחנו נדבר על הפועל, פתחנו גם, דיברנו, אנחנו נרחיב על הפועל חיפה, הפועל באר שבע, אל תדאג. אני איתך, סליחה, כן. אז אני רק אמשיך, אני אומר, אני, אם אני הייתי מאמן, הייתי ממשיך עם הוועד. אני פשוט רק אמרתי את ההסבר לזה, למה הוועד לא בהרכב. הוא לא יכול לבוא בטענות אם הוא לא היה בהרכב, אבל אני חושב שאם יש משהו שאני אוהב אצל אלך, ושהוא כן בחר בחירות מסוימות והוא הולך איתם, אז אני חושב שגם הוא היה צריך לתת לוועד עוד קרדיט, אבל בסופו של דבר, אם הוועד לא יביא שערים כחלוץ, יהיה לו מאוד מאוד קשה לשמור על חולצת ההרכב, אז אני לא מבין כל כך מה היה הלך. טוב, אני לא מבין. טוב, אני חושב שברמה הפסיכולוגית קודם כל חיסלו אותו, ואני חושב שהוא היה כן צריך לפתוח. אני מקווה מאוד בשבילו שלא. במיוחד ציון במשחק הזה, 30 אלף בסמי עופר, תן לו ליהנות. אבל דווקא במשחק הזה, תן לו, לא טוב, תחליף בחצי, לא קרה כלום. הרי כולם יודעים שהיווני לא יהיה פה שנה הבא, לא יהיה פה. תן לו את האמון. במיליון אחוז, במיליון אחוז, הוא לא יהיה פה שנה הבא. מי עוד לא יהיה פה בשנה הבא, עוד כמה לא יהיה פה בשנה הבא? אני לפי דעתי כל הזרים, חוץ מסנטוס. אני חייב להגיד משהו, יש לי אני לא יודע איך הם נשארו עכשיו ולא קרו לי בינואר, אבל... כי אלבאס, כי אין לך רגע, בואו נשמע את תום, תום, כן. אני חייב להגיד משהו, אני חושב שאותה שיחה שהייתה באמת בין ינקלה לקלאוס ולקאיו, שעם קאיו היא די עבדה כי קאיו נכנס להרכב והיה נהדר. זה לא ינקלה, זה הלך, הלך. הוא תופקד במקום שהוא רגיל עליו יותר. אבל לדעתי זה גם משהו שינקלה היה מעורב, הם ביקשו לקבל עוד הזדמנות. אתה חושב שינקלה מתערב בדברים האלה?
לא, אני לא יודע אם הוא מתערב. זה לא נקרא התערבות, זה שיחת מוטיבציה, אבל זה בסדר. לא, לא, זה ההצליחה של מועלך אישית עם קאיו ועם אליבן. אני יודע, אבל ניסן, אני חושב שגם ינקל מרגיש, הוא השקיע בהם הרבה מאוד כסף, ואולי הם לא קיבלו מספיק הזדמנויות, ואולי יש איזה רצון, לפני שמקבלים עליהם החלטה, לתת להם עוד הזדמנות במשחק מהותי. מה אתה ממלמל לי פה, ציון? הגיע הזמן שהוא ירגיש משהו. מי? ינקל, מה זה? מה זאת אומרת הגיע הזמן שהוא ירגיש? מה זה הוא ירגיש שהם לא נותנים? ברור שהם לא נותנים. אבל הוא הרגיש את זה עכשיו. טוב מאוד. אז הוא אמר. הוא גם מרגיש את זה בכיס. מה? נכון. כן. אני חבל, חבל לי שזה בא על חשבונה של הוואד. אני רציתי לראות אותו במיוחד בעונה כזאת כושלת של הקבוצה. מקבל אינסוף הזדמנות. ואינסוף הזדמנות מבחינתי זה עד סוף העונה. ואז נוכל לדעת אם מכבי חיפה יכולה לרוץ איתו לשנים הבאות או לא. לפי דעתי, בגדול ירוץ איתו לשנים הבאות. זה לא התחבר לו, נכון, הוא הגיע להזדמנויות, הוא החמיץ. בסדר, כמה משחקים בישל, לא התחבר לאף אחד, אחד אז נכון, מה, בסך הכל הוא ילד. אני חושב שהוא נראה בסדר גמור, והוא יותר טוב מהיווני, אבל בסדר, בוא טוב. נראה. מה עוד השינויים הצפויים, שמעון אלבז? אין עוד שינויים, ורמוט חוזר ככל הנראה לסגל. מה, לפני שהוא עובר לפול חיפה הוא חוזר לסגל? הוא לא יעבור לפול חיפה. כן, הוא חוזר לסגל, גם דמרי כנראה. חוזר לסגל. רגע, יש פה הודעה שנציג הבעלים, שבוע שעבר הוא אמר פה, עומר דמרי נשאר, צדקת. נכון. העברת מסר. מה אתה אומר עכשיו? לא העברתי מסר, זה על סמך ידיעה. בסדר. אם ורמוט יעבור, זה לא יהיה להפוך. אז אני שואל, אז לנו, אני פי דעתי יסיים את העונה פה. אתם משחררים אותו או לא? לא, אנחנו, אני אומר לך, אתה מבחינתי, אומר לך את דעתי, לפי דעתי, אתה סוג של נציג בעלים פה. אני חושב שמועלך ועושה בצדק, לא רוצה לעשות ניתוח בינואר, שבדרך כלל החולה מת בינואר. עדיף לחכות לסוף השנה. כן. ואז לקבל החלטות, גם להביא שחקנים, וגם אנחנו זוכרים מה עשה פה קרלסן בעונה שעברה. ניסק, זוכרים את לו, זה ולא רוצים לו, לחזור על זה. אין לו שום סיבה שבעולם לעשות זעזועים כן, כאלה גדולים. כן, אולי הוא יצטרך אותו במהלך העונה הזאת. לשחרר שחקנים, כי מה? לאן הוא הולך? לרדת ליגה הוא לא ירד? נכון. פלייאוף עליון הוא לא יהיה? נשאר לו גביע, הוא צריך לשמור? אגב, פלייאוף עליון אני לא בטוח שלא, אם מחר הוא מנצח את מכבי תל אביב, הליגה נפתחת מחדש, אבל בוא נראה. נכון, נכון, אני מסכים איתכם. ואני חושב שגם בגלל שיש איזה בעיות עם פרייזר והשחרור שלו מביטסה, זה יוכל להגיע ככל הנראה, ככל הנראה, רק בעונה הבאה למכבי חיפה. אני לא פוסל אפשרות שבסופו של דבר רוב מס יישאר על הקווים עד סיום העונה. לדעתי תוך שבועיים שלושה הוא יהיה פה, אבל בוא נראה. טוב, ויכול להיות, הוא ניצח בשבוע של ארבע שבוע. לא, לדעתי. שמע, את 2018, פרייזר יהיה פה לפי דעתי תוך שבועיים שלושה. לא הפסיד אפילו ממשחק אחד ב-2018. נכון, בסדר. ונראה טוב. מחר המבחן האמיתי. מחר מבחן גדול. מבחן גדול. שבאמת... מוריס מנחם, אוהד באר שבע, כותב לצערי, אתם לא שווים גול מחר. מה אתה אומר, תום בנאדו? מדבר על מכבי חיפה? אני חייב להגיד שלגבי סוגיית המאמן, אני חוזר לעצמי ואני אומר, מכבי חיפה צריכה מאמן, זה בכלל לא קשור לתוצאות. אבל האוהדים חושבים שמועלך עובד יפה, כך כותב לנו איראן פייגין. זה לא קשור, אבל מועלך הוא מאמן, הוא מנהל מקצועי, ומועדו פה מכבי חיפה חייב מאמן, בעיקר אם הוא רוצה... אני מסכים איתך, תום, אבל אם הוא יודע שהוא רוצה מישהו ספציפי, והמישהו ספציפי הזה יהיה עוד שבועיים, לא יקרה שום דבר, אם בעונה כזאת היא חלשה, יחכו עוד שבועיים, מאשר להתפשר על מאמן חלש, אתה נקשר איתו לעונה וחצי. זהו, זה כבר אי אפשר כבר, כמה אפשר. כן, כן, תום, כן. אני מבין מה אתה אומר, אבל כדורגל הוא דבר כל כך דינמי. אי אפשר לדעת מה יהיה עם פרייזר, אם בסוף יגיע או לא יגיע. אבל אם הוא חתום ואתה לא יודע? אם הוא חתום ואנחנו לא... אוקיי, אז בוא נמתין ונראה שבועיים שלושה ונראה מי יהיה פה. לא, אבל אסור לצאת בהודעה. ציון, אתה היית מחכה, שמחכים למאמן שיגיע? כן, כן. שהוא חתום במכבי חיפה. הייתי מחכה לחלוטין. כולם יודעים, שמעון, אתה גם אומר את זה כל הזמן. אין סיבה לרוץ, לאן לרוץ? הוא יהיה המאמן של מכבי חיפה. הוא המאמן הבא של מכבי חיפה, ואם אתה שואל אותי... אם זה יהיה גם בעונה הזו, אני לא בטוח. תחילת פברואר הוא יהיה פה. אוקיי, אז הוא יהיה המאמן הבא של... אז באמת, למה זה? למה להביא עוד... אין צורך. אין צורך. אם מכבי חיפה הייתה... מכבי חיפה נשארה בליגה כבר, עכשיו הפנים לאירופה... ברור שאף אחד לא חשב שמכבי חיפה תירד ליגה, אז... תגיד שאף אחד לא חשב, אתה גם... אתה עשית פה קמפיין יפה וזה... מכבי חיפה לא תרד, חששתי, כן? עזוב, בסגל של מכבי חיפה... עכשיו אני רוצה גביע פה, בגביע. מה אתה אומר, ציון? גביע. נכון? איזה כיף גביע. זה מה נשאר? נכון. אבל אפשר. אפשר, נכון. נצח, מכבי תל אביב. כמו לפני שנתיים, שלוש שנים, שנתיים, הליגה הייתה קשה, ההגרלה הייתה קשה, מכבי חיפה קיבלה את כל הקבוצות הכי קשות, נכון. ניצחה, עברה, זכתה. חד משמעות. אתם זוכרים אבל מה היה במשחק האחרון מול מכבי תל אביב? 1-0. בגביע אתה מדבר. לא, זה לא היה 1-0, לא, בליגה. ששבנו אז מה? בסדר, מאז היה כבר... זה היה מלכודת הדבש של רוני לוי. אבל זה, מכבי אתם תמיד מוכנים להתחלף עם זה, אתה יודע את זה, רשימון. רוני לוי בא בכוונה, ומה שנקרא בלשון העם, פתח רגליים כדי ש... ולהזכיר לך מה היה פעם, 10-0?
לא. זו הייתה מלכות דבש, מה שרוני לוי עשה שם. אני לא מדבר, ניצן, אני לא מדבר לפני הגביע, אני מדבר על משחק ליגה האחרון, בין מכבי תל אביב למכבי חיפה. 0-0, העונה אתה מדבר. 0-0. אבל הם ישבו על מכבי חיפה. משחק מביא של מכבי חיפה. מכבי תל אביב ישבה על מכבי חיפה. אני חושב שגם המשחק הזה מחר, תלוי מאוד מאוד מאוד. ועוד בעשרה שחקנים היו מכבי תל אביב, אני זוכר את זה. אני יכול להגיד לך ששחקני מכבי תל אביב אומרים שהמשחק הזה של מכבי חיפה לא בא להם בזמן טוב. אלי ספן, למה אתם לא אומרים את האמת? רגע, אלי ספן כותב, למה אתם לא אומרים את האמת? תוכנית הזאת היא שופר של מכבי חיפה, יושב נציג בעלים, מעניין מי מממן את התוכנית. תקשיב, אני חייב לומר חיילי, אני מכיר אותך. מי זה, אוהד הפועל? כן, כן. אז בוא, אני ארנה לך, בסדר? הוא אמר, הוא הזכיר אותי. כן. התוכנית הזאת, יש לה שיקולי רייטינג. ועל כל אוהד אחד של הפועל, יש לפחות 200 של מכבי. זה גם היחס באצטדיון. אז מה לעשות? ככה זה עובד בשיקולים מסחריים, אין מה לעשות. שיהיה לכם יותר אוהדים ממכבי, תקבלו יותר חשיפה. עד אז כמה... לא, אנחנו נדבר על הפועל. נדבר על הפועל, אבל הוא שואל למה יותר. אתה בתרושלים, מכבי תל אביב. הוא שואל למה יותר, אז לא, מה לעשות? לא, כועסים קצת. בסדר, נו, מה לעשות? תהילה, תראי, מה עם האלופה שלנו היום? יש משחק חזק היום. שכחת, גדי? לא שכחת, אנחנו מדברים על זה עוד מעט. כבר גם פתחנו עם זה. אל תדאגו, הכל יהיה פה, כולם יסוקרו. טוב, בוא נדבר גם באמת, הפועל חיפה ערב נגד הפועל באר שבע. מה אתה אומר? קודם כל, משחק באמת מעניין. אני חושב שהפועל חיפה חייבת נקודות, כי אם היא תפסיד היום בשני הפסדים רצופים... ואז אומרים, זה סופו. היא תראית כפי הנראה. זה עלול להיות זה סופו של כל בלון. אבל תחשוב מה קורה אם הפועל חיפה היום תעשה משחק טוב, אפילו אם תוציא נקודה, או תפתיע את כולם ותנצח. זה יכול לתת לה... רגע, מיקי קופל כותב פה, סליחה. אהלן, מיקי. הוא כותב, תל אביב. גדי נס... הוא אוהד מכבי תל אביב ומאמץ בפועל חיפה, מאמן בפועל חיפה, הוא איש חמוד, אני מאוד אוהב את ניקי. גם אני, גם אני. אז הוא כותב, גדי נס, ה-6-0 יותר משפיל, יש גם אוהדי מכבי תל אביב ששומעים אתכם קבוע. זה בסדר מכם, מה אני אמרתי? ה-10-0 היה יותר משפיל. זה כמו שאני אמרתי. מה, זה היה בפלייאוף התחתון, איזה משחק זה היה, הייתי במשחק הזה. בלתי נשכח. כן, כן. להזכירכם, אני שיחק. נכון. היית את זה. ארמלי רביעייה. כן, טוב, סליחה. אני רוצה להשלים, אני חושב שבאמת באר שבע מגיעה למשחק הזה לא טוב. באר שבע כבשה בארבעה משחקים האחרונים, רק שני שערים. יש לה בעיות גם בחלק ההגנתי, כמובן, בגלל הפציעה של ויטור, גם כל הירידה ביכולת אצל הוגו ווקמה, שגם לא קשיר ב-100%. ואם יש יום, לדעתי, שהפועל חיפה כן יכולה להביך את באר שבע בטרנר, זה היום. זו התחושה שלי, אני מרגיש את זה. למרות שבאר שבע, אם אתה יודע, אם מתחבר לדברים הזה, די תלוי בה, כי היא הקבוצה הכי טובה בליגה. השנה, אבל היא, שמה, היא מזייפת. אבל היא מגיעה, היא מגיעה, היא מגיעה. תום, גם צריך להגיד שהסגנון של באר שבע תפור להפועל חיפה. זה בדיוק הסגנון שהפועל חיפה רוצה, את המרווחים ואת השטחים. באר שבע היא קבוצה ששולטת במרכז שדה, בדיוק מה שניר קלינגר אוהב, להיות אוף דה בול, ואז להקוץ במתפרצות והתקפות מעבר. אין ספק שחנן ממן יהיה מאוד מאוד חסר היום, אבל אני מאמין במקסים שהוא לא יכול באמת להזריק ולעשות דברים יפים במשחק הזה. ואני דווקא חושב שאנחנו כן נראה את הפועל חיפה מוציאה נקודות, אני הולך על טקו במשחק הזה. טקו, מה אתה אומר שימון את בז? עכשיו הטקו, אתה יודע... פעמיים טקו, היום טקו ומחר טקו. פעמיים טקו. טוב, שמע. אם הם מבטיחים שעוברים את הגביע, זה טוב. הוא מחפש הבטחות, לא? עוד מעט אנחנו נהיה כאן... הלאה, ציון, נחנו כל כך הרבה בומבות לפנית. אבל אי אפשר הבטחות, אי אפשר, צריך ליהנות המגרש. אפשר לדבר, אבל שבוע הבא יותר חשוב. הגביע הרבה יותר חשוב. אתה יודע מה לימדו אותי? אתה יודע מה לימדו אותי? שהמשחק הקרוב הוא החשוב. זה מה שלימדו אותי. אותו תרגיל יעשו עכשיו. יפסידו מחר למכבי תל אביב לתחום הגביע. לא, אבל זה... זה יש מו מרחק, זה לא... יש עוד משחק באמצע. שימון, אתה קונה את ההסכם הזה? אין הסכמים כאלה בכלל. אני לא... אני חושב גם מכבי חיפה קונים את זה. ברור. תום, קנית? לגמרי. תום בנאדו ושימון אל בדידות החובה וויינט, תודה רבה לשניכם וערב טוב. תודה לכם, ערב טוב. הפסקה קצרה לדקה, פרסומות באתרת ובאפליקציה של רדיו חיפה, מיד אנחנו חוזרים כאן לשידור החי של ספורט ברשת. אוהדי הפועל באר שבע תהיו באיקון, אוהדי הפועל חיפה באיקון, אוהדי בית"ר ירושלים באיקון, וגם אוהדי מכבי תל אביב תהיו באיקון. ספורט ברשת, פרסומות וחוזרים.
ספורט ברשת. באולפן גדי נס. כן, ואנחנו עוזרים לשידור החי, ספורט ברשת, כמובן בפייסבוק, בדף הפייסבוק, ספורט ברשת, באתרנט ובאפליקציה של רדיו חיפה, בדף הפייסבוק של חדשות 0404, בדפי הפייסבוק של רדיו חיפה 107.5 הפאנל, וכל קבוצות האוהדים הגדולות של מכבי חיפה, ביתר ירושלים, הפועל באר שבע, מכבי תל אביב. אני יודע שמאזינים רבים ורוצים לשמוע שדבר על כולם, הפועל חיפה, ועוד אני הבטחתי, מדברים על הפועל חיפה, מכבי תל אביב, ביתר ירושלים והפועל באר שבע, אל תדאגו. אז ציון מרילי כאן, ניסן קניאס, ואלי לבנטל האגדי שלנו, אהלן אלי, ערב טוב. אהלן, ערב טוב לחבר'ה שם באולפן. ערב טוב. ועדי הפועל חיפה באטרפל. אתם מדברים על מכבי חיפה, לא מדברים על הפועל חיפה ערב נגד הפועל באר שבע, וציון אומר שהפועל חיפה הולכת להפתיע ערב. שמע, אני לא יודע אם הפועל חיפה הולכת להפתיע ערב, אבל אני יודע שהמשחק הזה הוא די שקול יהיה. זה לא יהיה משחק חד צדדי משני טעמים. א', הפועל חיפה ממעטת לספוג, ולא קשה לה, לא כל כך קל להפקיע לה, בית בר שבע זה לא אותה בר שבע של שתי אליפויות אחרי האחרונות, אנחנו רואים את ההבדל בניקוד, הוא זעום, הכל אפשרי, ולא צריך לשכוח, ניצחון היום אחרי התיקו של ירושלים, הפועל חיפה במקום הראשון על בטוח. נכון, כן. אז אני מאמין, ומה שציון אמר, אני לא שמעתי אותו. זו העונה של הפועל חיפה, אמרתי חדר גם שבוע שעבר, הפועל חיפה זה כמו ילידי ה-29 בפברואר, פעם בארבע שנים או משהו כזה, חוגגים. כן, אבל בוא נדבר שנייה, איזה כמה שניות על הנושא המקצועי. הפועל חיפה משחקת בבסיס שלה, והיום כשממן איננו, אז מקסים משחק ובחור צעיר, אז אני מאמין שהוא יעשה גם עבודה, גם התקפית וגם הגנתית, אם יהיו מרחוק, מביתות מרחוק. הפועל חיפה משחקת בדרך כלל הגנתי, מתבססת על יציאות מהירות לאחר חטיפות כדור במרכז המגרש. וההגנה של באר שבע היום בלי ויתור היא לא ההגנה הטובה ביותר בליגה, ולכן אני אומר, אם הפועל חיפה תדע להשכיל לעשות שני קווים, לסגור את שחקני הקו של באר שבע, הפועל חיפה תחטוף כדורים, תצא, תגיע למצבים. השאלה היחידה שנשאלת, מה אחוז ניסול המצבים יהיה של הפועל חיפה? אבל כותבים פה אוהדים, אבי אלבס כותב פה, הם באר שבע תוציא לחיפה את האוויר. יש לנו גם את וואקמה שהוא חצי קלאץ', צריך לקחת את זה בחשבון, הוא גם לא בשיא כושרו. וזה גם, זה, ולקחת את הוואקם באר שבע, זה חצי באר שבע. אבל עדיין הפועל באר שבע זה קבוצה התקפית מאוד, שהפועל חיפה יצטרך במשחק ההגנתי שלה. ציון, אבל זו בדיוק הבעיה של לעמוד, שלי כותב נכון, חיפה שמת, שרים, לא, חשופים, חיפה סרט חיפה, חיפה נכון, שחיפה בדיוק, ינצחו. נכון. אני לא אומר שחיפה ינצחו, אני אומר אבל שיש פה, יש סיכוי שזה כן יקרה. זאת אומרת, לא, אני צריך להגדיר את זה באחוזים, הייתי נותן לפחות 25-30 אחוז אייל וקנין כותב, חכו עם התירוצים למחר 3-0 לבאר שבע. זה לא תוצאה שלא תהיה, שישכח מזה, לא תהיה 3-0. לא יודע, הכל יכול להיות. משחק צמוד מאוד. אני, אם אתה שואל אותי על הימור על תוצאה, אני הולך על 2-2. נדב דייג, ידיעות הנגב, מצטרף אלינו עכשיו. אהלן נדב, ערב טוב. שלום, ערב טוב. באולפן, ציון מרילי, ניסן קניאס, אלי לבנטל איתנו כאן על הקו, נערכים לקראת המשחק הערב של הפועל חיפה נגד הפועל באר שבע. ספר לנו בבקשה על ההכנות של באר שבע. אני, המפיק הכניס אותי לשידור בשנייה האחרונה, כן. שמעתי כל מיני תוצאות באוויר, אני הולך על הכיוון של מי שאמר שקול. שקול. לא 3-0 ולא 4-0 ולא... כן, זה לא. לא, זה אוהדים כותבים, זה לא... צריך להכיר את הסגנון משחק של הפועל חיפה ולדעת שקל להפועל באר שבע לא יהיה. המשחק נגד ביתר ירושלים היה הבלחה, והפועל חיפה גם במשחק הזה הייתה שווה לפחות שער אחד, אני לא רוצה להגיד גם יותר. אין ספק, אני גם אומר את זה. גם הפועל באר שבע מתקשה מול הגנות מאורגנות וצפופות, ולהפועל חיפה יש הגנה טובה מאוד, ובשבועות האחרונים הוכח, אפילו באשקלון של הפועל באר שבע לא היה קל מול הגנות מסודרות. ההבדל בין הפועל חיפה לבני יהודה, שגם הפועל באר שבע היה לה קשה מול החמש בהגנה. אני אגיד לך משהו, כל הקבוצות היה... בעולם מתקשות מול הגנות צפופות. כן. יש רק קבוצה אחת, אולי שתיים שלו, זה מסי בברצלונה ונעימר בפריז ועם אמבפה. כן, זה פה הכישרון, קבוצות, זה הכישרון האישי. שאר הקבוצות כולם מתקשות מול הגנות צפופות. ראינו גם את ריאל מדריד אתמול וויאריאל. יש הבדל בין הפועל חיפה לבני יהודה, הקו הקדמי של הפועל חיפה לטעמי הרבה יותר טוב, ולכן הכיוון הוא לצד היותר שקול. נכון.
ציון, מה אתה אומר על הדברים האלה? כיוון השקול, אתה הולך על... אני אמרתי בתחילת התוכנית שאני חושב שהפועל חיפה, יש מבחינתי זו תחושה שהם יעשו ניצחון ראשון היום, לא יודע. זו תחושה שלי. ציון, גם תיקו זו תוצאה פנטסטית להפועל חיפה. נהדרת. תוצאה פנטסטית להפועל חיפה. אבל תקשיב, אי אפשר בלי לזלזל, הפועל באר שבע היא קבוצה ענקית. ברור. הפועל חיפה עושה השנה... יורה מסיקה כותב, תרשימו 4-1 לפול באר שבע. הוא חי בסרט. הוא חושב שזה באר שבע של העונה שעברה, זה לא באר שבע של סך הכל. אני יכול לומר שהפועל באר שבע, התיקו נגד בני יהודה וקצת הביקורות. עשה להם משהו. כן, עשה להם משהו. גם ברק ביום שישי היה מאוד לוחמני, וחלק מהאסטרטגיה שלו זה להעביר מסרים לשחקנים דרך התקשורת, והוא... הוא כאילו שיחק אותה פגוע, מה פתאום מבקרים? הוא לא שיחק אותה פגוע, הוא פגוע. כן, מה פתאום? יש לבאר שבע המון המון חוסרים. על הפועל באר שבע, מה פתאום? ומרגישים את זה עכשיו. לבנטל, מה אתה אומר, לבנטל? אני אומר ש... א', אני יוצא מכל ההנחה שגם תיקו טוב לפועל חיפה. נכון, בחוץ. לא להפסד שני ברציפות, תשמע, הפסד שני ברציפות, אתה נכנס למשבר. לא רק לא הפסד שני ברציפות, זה לעשות תיקו באר שבע בבאר שבע, זה לא... זה אומר שגם באר שבע לא ניצחה את הפועל חיפה השנה. ואם הפועל חיפה תבוא במחשבה, ואני מסכים עם נדב דייג, שאם הפועל חיפה תבוא במחשבה, שהיא מסוגלת להוציא תיקו, היא גם יכולה להוציא... כי החלק ההתקפי שלה הרבה יותר טוב ממה שבני יהודה. נכון. חברים, אתה צריך לקחת בחשבון בבאר שבע, יש לך חיסרון של שיר צדק, אמנם זה מהתחלת העונה, אבל אם אני משווה לעונה שעברה, ומיגל ויטור, ואליניב ברדה, ובוזגלו, ועכשיו הוא הקמש שהוא פצוע, יש כאן, וקראו לו הרומני, אובן, יש כאן הרבה הרבה שחקנים שהיו פקטור מאוד מאוד חשוב באליפויות של הפועל באר שבע, לא סתם עוד שחקנים. ואין להם מחליפים ראויים. בדיוק, הביאו את קוונקה שנפלו איתו. נפילה קטלנית, ועוד כמה שחקנים שזה לא זה בהפועל באר שבע. וככה זה נראה. בהגנה, המחליפים עושים עבודה טובה, אבל אין להם את האיכויות של צדק ומיגל לצאת קדימה. בדיוק, לארגן את המשחק מאחור. אין להם את זה, זה בעייתי. נכון. כן, הבעיה הכי גדולה שלהם שבנעת הכדור הם לא מספיק עם ביטחון, ואם ילחצו אותם לפרקים, כי אי אפשר לעשות את זה כל המשחק, אפשר לחטוף כדור ולהגיע למצב של הפקעה, גם ממשחק הלא טוב של... והפועל חיפה יודעת. אני אומר שאם הפועל חיפה הייתה רוצה למצוא את, לתפוס את באר שבע כקבוצה, שאפשר לעשות משהו, זה היום. זה הזמן, נכון? זה בדיוק הזמן. נכון. אגב, גם בסיבוב הקודם תפסו אותם ביום. העוזר המאמן החדש, אני ברדה כבר נכנס לתפקידו? הוא כל הזמן נמצא קרוב, הוא כל הזמן רוצה להיכנס לעניין של המאמנים, והוא במועדון, וזה סוג של איזה חיזוק קצת, הוא מנהיג בחדר הלבשה, איכויות שלו בצד המנטלי ידועות, אז עשו איזה מהלך לקראת סיום העונה, אם אין שחקני חיזוק, ואם אין איזה משהו... יש מאמן. דיברנו על זה לפני השידור, אני וציון, ואמרנו שזה מהלך... מבורך. מבורך של הפועל באר שבע. ככה מנהלים קבוצת כדורגל. אמת. כל הכבוד, שחקן ענק שמגיע לו, ואין לי ספק שיתרום להם. וטרנר הנה זה, הוא גם אישיות. הוא אישיות, הוא יתרום להם, הוא יתרום להם, הוא יתרום להם. יש לו מה לתרום בחדר הלבשה. חד משמעי, חד משמעי. אבל קובעים לנו פה שקלינגר יעלה בבונקר וישחק פיזי מאוד. קלינגר לא ישחק בונקר, קלינגר ישחק טקטי. יש הבדל. לבנטל, מה אתה אומר על דברים שניסן אומר? אני מסכים עם ניסן במאת אחוזים, הוא כבר נהיה מאמן. קלינגר לא ישחק בונקר, ישחק טקטי, הפועל חיפה תצא, והפועל חיפה תתקיף. ואתה מחמאות פה, ניסן. אין לי ספק שזה יהיה משחק שגם להפועל חיפה יהיה מה להגיד בו. זה לא יהיה רק הגנה והגנה והגנה והגנה, ובאר שבע רק מתקיפים. זה לא יהיה, הפועל חיפה יכולה להניע כדור. המפתח של המשחק מבחינת... הפועל חיפה היא קבוצה צמרת לכל דבר. בטח, חד משמעי, חד משמעי. פשוט נוטים לייחס את הסגנון המבוקר שלה לזה ששחק בונקר. זה לא ככה, זה הסגנון הטקטי שלהם. היום יש לפועל חיפה הזדמנות לקבל חותמת על זה שהיא קבוצה... אם אנחנו מסתכלים על אירופה, הפועל חיפה היא אתלטיקו מדריד. זה הסגנון של אתלטיקו, ככה מהם משחקים. מצופפים לאחור, יוצאים מגריזמן, יוצאים... זה לא גריזמן, בן בסד וטורג'מן. זה אותו סגנון. טוב, אז נדב דאג, אני מבין שלפול חיפה, לפי מה שאומר היום, משחק שקול, מה שציון אומר. אני גם חושב. אני הולך על הפתעה. אתה שמעת אותי מהיומר דקה ראשונה, נכון? השקול הוא טוב לשני הכיוונים. נכון. ההפתעה נכללת בתוך הקטגוריה. יוסי דודוב כותב שהפול חיפה מפסידה את המשחק במחלף זיכרון. המאצ'אפ שלי להיום זה... היא כבר בבאר שבע, דרך אגב, יוסי דודוב, והיא נצאה בבוקר.
11 בוקר נסעו לבאר שבע, אז כבר לא יכולים להפסיד במחלק. הפועל חיפה הגיעו לבאר שבע אתמול או היום? היום הבוקר, הם יצאו ב-11 בבוקר. אלי, טורצ'מן כבר כמה משחקים לא מפקיע, נכון? מה אתה אומר, נדב? כן, טורצ'מן יכול להפתיע. אני אומר עוד פעם, המצ'אפ היום יהיה במשחק. ובכביש 6. כמה כדורים יכולה, הקישור של הפועל חיפה יכול לבלום את באר שבע, ולצאת אחרי הבלימה להתקפה מהירה קדימה. זה יהיה המצ'אפ. אם בזה הם יצליחו, יש סיכוי שגם הם ינצחו את המשחק. שטורג'מן יהיה מרוכז ליד השער, וגיא חיימוב הוא בכושר לא טוב, אני חושב ש... לא, גיא חיימוב דווקא בכושר. אני לא סתם באר שבע מחפשת שוער. יושב המחפשת שוער לשנה הבאה. נו מה, אם גיא חיימוב, למה גיא חיימוב בגיל 40? למה מחפשים שוער לשנה הבאה? כי הוא לא טוב? לא, במקום דודו גורש, לא... אני לא חושב שיבוא שוער ברמה של זובס. גיא חיימוב בשבועות האחרונים הוא בסדר. אוקיי, בסדר. איש ודעותיו. נכון. אז אנחנו נסיים עם אימור שלכם. אלי לבנטל שלנו, אימור? 1-1. נדב דייג, ידיעות הנגב? 1-0, קטן, לכאן, לכאן. וואה, שמע, זה... אתה רואה? נדב. נו, מה הוא אובייקטיבי. עכשיו תגיד באר שבע, תגיד את זה חד וחלק. הוא מדבר את מה שהוא רואה, מה אתה רוצה? הוא איש מקצוע, אובייקטיבי, הוא לא סתם רואה. תמיד אני מזכיר שנדב דייגן במחזור נגד מכבי חיפה בסמי עופר, הוא אמר לי, זה לא אותה קבוצה. אני זוכר את זה, נדב, ישבנו יחד, אמרת לי, זה לא אותה קבוצה. זה לא אותו דבר, אל תחשבו. זה ברור לכולם. אין, זה שונה, ואתה ממשיך בקו הזה. נדב דייג, ידיעות הנגב, אלי לבנטל, תודה רבה לשניכם וערב טוב. כל טוב, כל טוב. חסות קצרה ומיד חוזרים. היינו בסדר. רמתי. כן, מה קרה? שדיברנו על הפועל? מה קרה? התעייפתי. השפיע עליך על הפועל? התעייפתי מאוד. למה לא? אנחנו נעננו לקריאה. אני מנסה, אתה יודע, לעורר את עצמי. מה? למה? לא, בסדר, קצת חם באול. רגע, אני פתח את המסגן. לא יפה, תפרגן. אני עכשיו אומר פה שהפועל חיפה מומת לניצחון, צולבים אותי בבאר שבע, אז אני לא מפרגן. פרגן להפועל חיפה. אתה הרי יוצא מדעתך מקנאה בהפועל, אני רואה את זה בימים האחרונים, גם בעבר. אם אני אשקר, אם אני אגיד שלא, אז אני אשקר. אתה יוצא מדעתך, אתה מקנה. ברור, מה, יש אוהד שנמצא במצב של מכבי חיפה ולא יקנה במי שנמצא בפקטור של מומדת לאליפות? ברור שכן. אתה יודע מתי אתה יכול לקנה? כשאתה טוב ואתה לא מצליח להגיע. גם. למה, מכבי חיפה ניצחה שני משחקים שבוע שעבר. בסדר, אוקיי. בסדר, הללויה. מה, זה יפה. מה, בסדר, נו, אז יצחו פעמיים. תגיד לי, היית רוצה לאמן בבית ירושלים? לא. ניסן, היית רוצה לאמן בבית ירושלים? כן, אבל אני אומר מראש שאין לי טלפון סלולרי, אני עובד בלי טלפון. אני עם הפלאפון הסלולרי. עם טיסן. עם אוזניות, עם אוזניות. רלם רנובסקי, ספורט אחד מערים השבוע, אהלן ערב טוב, יקירי. אהלן ערב טוב. תגיד לי. איך זה יכול להיות? מה קורה שם? בלי בזקן, מצאים את בית ירושלים, תאמין לי, זה לא יאומן. וכולם לא אגים לו. האמת שאני חייב להגיד שהסתכלתי אתמול על השידור של קרדיט, כמובן לתמונות ולשידור של צ'רלטון, של ספורט אחד, אפילו לדיווח של שדרית הקווים נטע לוינסון, שהיא קולגה שלי וחברה שלי, וגילוי נאות, אני גם עובד בערוץ הזה. האמת שהיה לי לא נוח לראות את התמונות האלה אתמול. אפילו הובכתי קצת בשביל המאמן בני בן זקן. בואו רק נגיד, וחובה לציין, כמובן לכאורה, אין לנו שום הוכחות חודכות, ואנחנו אומרים את הדברים. הוא בטח לא קיבל שיחה ממיימי. לא, בואו אנחנו, בואו אנחנו נעשה את שלנו, ואחר כך ניתן את הפרשנות כמובן, מה שנקרא, הדברים לאשורם. כי בביתר מכחישים כמובן שאלי תביב דיבר עם מי מהגורמים על הספסל, אני מביא לכם את הצד של ביתר. נו ברור, כי יש לאלי תביב עונש מההתאחדות, אני מובך בשביל האנשים מההתאחדות, איזה מין עונש זה? עונש שלא ניתן לאכוף אותו בכלל. בוא אני אגיד לך משהו, גם בהתאחדות... הוא שלם, הוא בא למאה. אבל זה עונש שלא ניתן לאכוף אותו, אז תבטלו את העונש, מה אתם עושים? מה צריכים צחוק? תנו לי חברים, תנו לי דקה, אני אגיד לכם שגם בהתאחדות לא ימהרו להעמיד לדין כרגע את אלי תביב. מהסיבה הפשוטה שאין להם הוכחות שיכולות להחזיק, מה שנקרא להחזיק מים, או להיות הוכחה מנצחת בבית הדין או בבית המשפט שלשם ייקחו את הדיון הזה. נכון לעכשיו כרגע, מה שנקרא, כולם יודעים במה דברים אמורים, כל עוד אין הוכחות, אי אפשר לעשות עם זה שום דבר משפטי או שום דבר אנישתי. אז לא צריך לדבר על זה, אם אי אפשר לעשות כלום, אז לא צריך לדבר על זה. אני מסכים, ואני יכול להגיד לכם שגם בהתאחדות היו רוצים למצוא איזשהו פתרון אחר לעונש הזה
אלי תביב קיבל בוועדה להעברת הזכויות, הרי זה לא גורם ישיר מההתאחדות נתן את העונש, אלא ועדה שבזמנו לא אישרה, או כן אישרה את העברת הבעלות, אבל היא זאת שהייתה אחראית על הענישה. ינסו למצוא לזה אולי פתרונות לקראת השנה הבאה. כרגע גם להתאחדות לא ממש נוח להתעסק עם זה, כי הם מבינים, וצריך להגיד את הדברים. אלי, אני חלילה לא מצדיק, וברור שאם ואם ונעשתה כאן עבירה, אז כמובן שהדבר הזה לא תקין. אני לא מגן כאן. אתה יודע, העודים פה, יוסי כהן כותב, בן זקן צריך, אתה יודע, לא חושב, מתחת לאדמה, אחרי שמסרו לו להכניס את קלטיץ, וישנם כאלה שאומרים שיכול להיות שבכלל אלי תביב יתקשר להזמין פיצה. גם יכול להיות, אתה לא יכול לדעת. אתה יודע, העודים כבר לוקחים את זה בציניות. לפחות לפי התמונות שאנחנו ראינו אתמול בשידור, אז ראינו את אלי תביב מדבר בטלפון. ברור, לא. לא יודעים מי, ראינו את מנהל הקבוצה אלי. רץ, כן. הוא קם מהספסל ונכנס למנהרה, מדבר בטלפון, אנחנו לא יודעים מי, והתוצאה משתי השיחות שאנחנו לא יודעים מי נהיה לי מי, זה שבמקום יוסי בניון או שחקן אחר, נכנס דוד קלטינס כחילוף התקפי, שביתר במצב של אחת אחת ורוצה לנצח משחק בקריית. חילוף הגנתי. שיכולה הייתה לנצח. אבל הכי בזהו זה על יוסי בניון שאני שואל, תשמע, מה שעושים לו שם... בושה, ואני אומר... עזוב, אני כבר פונה בקטע הזה ליוסי, ואני אומר, יוסי, קום, עזוב את ביתר, לא רוצים אותך שם, הם ממש לא רוצים אותך, וחבל, זה טעות שלהם. לך לקבוצה, תעשה עלייה, תעשה גביה, תעשה משהו, לא משנה איפה, תסיים את העונה כמו גדול, ותפרוש. ציון, הוא צריך לפרוש היום, ולא ללכת לעוד מחה ולהתבזל. לא, לא. כמו שברדה עכשיו הולך לכיוון של אימון, יוסי צריך לקחת לעצמו את הכיוון, ולהפסיק, כי מה שהוא עושה היום, הוא הורס את כל הקריירה שלו. אבל הבן אדם רוצה להמשיך לשחק כדורגל. צריך להבין שזה לא יוסי עושה, זה לא שיוסי עושה משהו לא בסדר. לא, הוא 100%. מתעללים בו, ספורטיבית כמובן. כביכול ולכאורה. ספורטיבית, אני אומר. כביכול ולכאורה. אין פה כביכול ולכאורה. בשורה התחתונה מוליכים אותו החוצה. מה זה? מראים לו פלידור רבי, בושה וחרפה. העודים פה פשוט כותבים כאן... אני מאוד מכבד את כל שחקני הסגל של ביתר ירושלים, כולל ציון צמח, כולל יעקב בריאון, כולל אנטוני ורן, כל השחקנים שנמצאים על הספסל, אני לא חושב שהם לפני יוסי. אין מקום בסגל, או יוסי בניון לא יכול להיכנס כמחליף. נכון. באחד המשחקים, בשני משחקים, לשחק חצי... אבל הוא השם שיקו וילך, שיעזור. אגב, אם הם לא רוצים אותו, אז למה הם לא אומרים לו את זה? למה להראות לו את זה בדרך כזאת? הרי מה שהוא מרוויח גם שם יחסית לבניון זה גרוצ'ים. לא, זה בכלל לא יוצא כסף. אז זהו, 100,000 דולר, זה מה שאני אומר, הוא בא לשם... זה לא קשור לכסף. הוא תשחררו אותו, תודיעו לו. אז אני אומר לך, ניסן, אם אתה איתה יוסי בניון, הוא אוהב לשחק. רגע, והוא רוצה לשחק. לך להפועל תל אביב, תעשה עלייה ותפרוש. כמו גדול. אמרתי את זה מזמן. הליגה של החברים, אתם יודעים, זה מתחיל גם מזה. אני לא חושב שיוסי בניון רוצה לרדת לליגה השנייה ולשחק במדעי הפועל. אבל הוא גם לא יכול להמשיך להתבזות בצורה כזו. אני מסכים. אני חושב שיוסי בניון צריך לקבל החלטה עם עצמו, מה הוא רוצה. איך הוא רוצה שה... קלינגר אמר ברעיון שהוא היה שמח לקבל שחקן כמו בניון. אבל הוא לא יביא אותו. למה לא? עזב, זה היה משרד, זה הצגה, הוא לא רוצה אותו. אני אומר לך, זה לא קונה את זה. אני לא חושב שהפועל חיפה תיקח את יוסי בניון. אני לא סתם אומר הפועל תל אביב. ואני גם לא חושב שמכבי פתח תקווה, ושוב אני נותן לה את כל הכבוד הראוי לה, היא לא הבמה הראויה. הפועל תל אביב, אתה יודע מה, הפועל תל אביב. הפועל תל אביב, יש שם קהל אדיר שאוהב אותו. יש שם קבוצה שתעלה ליגה, שיעלה את הליגה. ויפרוש כמו גדול. כן, אבל אנחנו מדברים מצד אחד על יוסי בניון שאולי מתבזה, ומצד שני אנחנו אומרים לו, לך תשחק ושוב, אני... לא, כי הוא רוצה להמשיך לשחק. אני צריך להתנצל, אבל אני חלילה לא מזלזל במגרשים כמו נשר ואחי נצרת, ואתם יודעים כל המגרשים... אתה יודע שגם אלי אוחנה חזר ממכלן. נכון, כן. ובית ירושלים בליגה השנייה. נכון. אז זאת הייתה השנה האחרונה בקריירה שלו. נכון, נכון. שהוא חזר, מה שנקרא, ועשה את זה בשביל הסמל. אבל אני שואל אותך, אבל עדיף לו שיקח יתבזה מהספסל כל פעם יקום להתחמם? יופי. במקום אחר, בקבוצות אחרות כמו מכבי חיפה, מכבי תל אביב, אין לו מקום, הוא לא יגיע לפה. הפועל חיפה לא ייקחו אותו. מה נשאר לו? להילחם על ירידת ליגה בקבוצה אחרת? לא. לך לליגה הראשונה, השנייה. קבוצה שעולה ליגה, הפועל תל אביב מתאימה לו, לדעתי. תעשה עלייה, וכמו גדול תפרוש, ותודה רבה. כן, זהו. רגע, אבל בוא נעבור. אני חושב שבנושא הזה, היחיד שיכול לתת את הפתרונות ואת התשובות זה רק יוסי בניון עצמו. נכון. אני מבטיח שאם יצא לי לראיין אותו באחד המשחקים הבאים של ביתר, אני אשאל אותו, אבל אנחנו צריכים שהוא יהיה זה ש... אתם יודעים, אנחנו יכולים להגיד הכל, אנחנו לעולם לא נדע מה מתחולל בנפשו של השחקן או של הבן אדם. אני רואה מתוך הנשמה שלו כמה הוא רוצה לשחק. הוא רוצה לשחק. כמה שהוא רוצה לשחק. אבל רענן, בוא נעבור ברשותך, רענן ברנובסקי,
ספורט אחד מהריבה שבע. בוא נעבור, דבר רגע, מכה בתל אביב, מחר, כאן, בסמי אופר. כן. וזה משחק, רגע, ביקשת, אמרת שנרדמת, ירתי אותך קודם. שם אתה יותר התעוררת. זהו, אצלכם החבר'ה החיפאים, זה כאילו המשחק שמדליק לכם את כל הניסיונות. כן, פה עכשיו ניסה שומע, מכה בחיפה, מכה בתל אביב. תשמע, רענן, כל איש ספורט, יודע את זה בפה מלא, שמכבי חיפה, מכבי תל אביב. זה הסופר קלאסיקו של הכדורגל הישראלי. אני מסכים, אני מסכים, אני מסכים. ספר על ההכנות שם במכבי תל אביב. תראו, מכבי תל אביב מבינה את משמעות המשחק מחר. מכבי תל אביב גם לא מתייחסת לזה שבעוד 10 ימים היא מגיעה שוב לסמי עופר למפגש כפול בגביע, אבל לוקחים שם המשחק משחק. אני חושב שמכבי תל אביב נמצאת בתקופה טובה, גם אם היא לא שוטפת ונראית, אתם יודעים, מבריקה כמו מכבי תל אביב של השנים הגדולות, אבל לפחות אנחנו רואים איזשהו רצף של ניצחונות, אנחנו רואים משחקים שגם אם קשה להם להכריע, הם מצליחים לנצח אותם, אנחנו רואים את אלי דסה ודור מיכה שנכנסו וחזרו מפציעות שמוסיפים המון המון. הם שינו את הקבוצה. ועקב כך גם מתעורר וידר כארטנסון, שהוא תלוי, שחקן תלוי החברים שלו. אני חושב שמשהו במכבי תל אביב, כולל ג'ורדי קרויף שלמד מטעויות שהוא עשה בחצי הראשון של העונה, משהו שם עולה על המסלול הנכון. דיבר ג'ורדי קרויף, והאמת החמיא מאוד למכבי חיפה ולמנג'ר שלה, למור אלך, כי הוא מכיר אותו מהולנד, הוא אומר שהיא בידיים טובות. אני חושב שמכבי תל אביב מגיעה במצב טוב למשחק הזה, גם בגלל שמכבי חיפה ניצחה במשחק הקודם, ואני אסביר למה, אני לא יודע אם דיברתם על זה או לא, לדעתי מכבי חיפה מגיעה במצב שהיא שכחה מה היא עשתה עונה, היא זוכרת את המשחק האחרון שלה, לפחות מה שאני שומע משחקנים ואנשי צוות, ואנחנו כבר רק 6 נקודות מפלייאוף עליון אם אנחנו ננצח. אוי ואבוי עם השחקנים של מכבי חיפה חושבים ככה. אוי ואבוי, הם שוכחים את מה שהם עשו בהתחלת העונה בגלל שניצחו את רעננה. לא, לא, אבל מה שהוא רוצה להגיד והוא צודק, הם רואים צהוב, כשהם רואים צהוב לא רואים את ההיסטוריה. אז זהו, מכבי תל אביב המחשבה הזאת היא טובה, כי אם מכבי חיפה הייתה מגיעה כמו קבוצה שנמצאת אולי במשבר, אולי פצועה, אולי עצובה אחרי 2 נפסדים רצופים, אז היא הייתה באה ונלחמת על החיים שלה. אם מכבי חיפה תבוא מחר ותחשוב שהיא יכולה בכדורגל נטו לנצח את מכבי תל אביב, אני אגיד מילה לא נעימה, היא תקבל בראש ממכבי תל אביב. אני לא בטוח, אני לא בטוח. למה פרש נמק הסבר? לא בטוח. אני חושב שמכבי תל אביב השנה, בטח בתקופה הזאת, מקצועית יותר טובה ממכבי חיפה, למרות שמכבי תל אביב לא הבריקה השנה כמו בשנים קודמות. כן, אבל עדיין הם הרבה יותר קודמים. אני חושב... בבית ומול הקהל שלהם הכל נכון. אני חושב שבמכבי חיפה יש עדיין בעיות מקצועיות שצריך לפתור, בעיקר בחלק האחורי ובקישור האחורי. הוא צודק, רענן צודק. אני יכול להגיד לך, גדי, שמכבי תל אביב זה לא רעננה. ברור, אוקיי. אני מקווה שבמכבי חיפה לא מסתנברים מניצחון על רעננה. אבל בסמי עופר, למכבי חיפה יותר קל לשחק עם מכבי תל אביב מאשר עם רעננה. כי מכבי חיפה... כי הם שחקים יותר פתוח. בדיוק, אין לה את הכלים לשחק נגד... אם מכבי תל אביב אחר קרויף יבוא וישחק עם 3 באמצע וישחק יותר נסוג, אז אני אגיד לך שיהיה למכבי חיפה בעיה. אם קרויף יתחפש לקבוצות כמו רעננה. בדיוק. אבל קרויף לא יעשה את זה. קרויף לא יעשה את זה. קרויף יישאר נאמר. בוא נשמע את רענן ניסן שנייה. ל-4-3-3 שלו. מה אתה אומר, רענן? אני חושב שמכבי תל אביב לא תעשה שינוי מבחינת ההרכב שלה. זאת אומרת שאנחנו נראה את דור פרץ מחר בעמדת הקשר האחורי, ויכול להיות שנראה את שחקנים כמו כאילו חמישייה עם דור מיכה כסוג של עוד ווינגר שמאלי, אבל זה בעצם 3 בלמים ואלי דסה ודור מיכה בצדדים, יחד עם שרנייני כמובן בחלק האחורי, ואז אנחנו נראה את דור פרץ, כנראה את אבי ריקן בקישור, ושלישייה קדמית שתהיה מורכבת. אין ספק שהאמצע של מכבי תל אביב הרבה יותר טוב מחיפה. במיוחד אם הוא יעשה איזשהו שינוי טקטי וישים את גולסה גם ביחד עם דור פרץ, שזה מה שאני מפחד. אם הוא ישים את גולסה ביחד עם דור פרץ, על אלברמן ורועי קיאט, זה מילית גמר גביע הרבה יותר מעניין מהמשחק. נכון, למכבי חיפה. לא, למכבי תל אביב נלחמת על האליפות, כל נקודה חשובה לה. 24 בינואר זה משחק שאין לחזור ממנו, אין חזרה ממנו. ברור, ברור. כן, אבל המשחק הזה עוד 10 ימים, ואם אחת מהקבוצות תחשוב כרגע על שיקולים של, אנחנו ניתן את המשחק. לא, לא, אין שיקולים כאלה, אין דברים כאלה. שבאים אין שיקולים במשחקים האלה, זה שני מועדונים עם המון המון יוקרה, הרבה כבוד, הרבה אגו, יהיה מלא קהל. ואתה יודע, רענן, מכבי חיפה כבר הכזבה כל כך הרבה את הקהל שלה, שממלא את סמי עופר משחק אחרי משחק. אבל גם אם אמרתם שאי אפשר לרדת יותר נמוך, וחיפה ירדו יותר נמוך, אז אתם יודעים... לא, העיקר שנשארה בליגה, מכבי חיפה נשארה, ועכשיו הפנים לגביע. ואולי גם לפלייאוף. אתה שומע את עצמך את המשפט שאמרת עכשיו, אני לא חלילה מאמין לך. הוא שמע את עצמו, הוא שמע. לא, זה הקמפיין שלנו פה, מכבי חיפה לא תרד, והצלחנו בקמפיין. כן, בסדר. אם מכבי חיפה לא הייתה מנצחת את רעננה, ואתמול אשדוד היום נצחים את נתניה, מה שהיה צריך להיות, אז זה לא היה תלוש במציאות לחשוב ככה. תקשיבו, מצד אחד זה נשמע הזוי, שאם חיפה אומרת לעצמה, אנחנו מנצחים מחר ואנחנו 6 נקודות מפלייאוף עליון, אבל זאת הליגה שלנו השנה.
אתה עושה שני ניצחונות, אתה נכון. פתאום קופץ שלושה מקומות נכון. למעלה. מצד שני, אם הפועל אשקלון מנצחת הערב את, את רעננה, ומחר מכבי חיפה מפסידה למכבי תל אביב, אז אשקלון ומכבי חיפה עם אותן נקודות. נכון, אומרת, לא יאמר. תבינו יום. כמה הזויה הליגה הזאת ועל מה אנחנו מדברים. בוא, אני מאחל שנראה הרבה שערים. יש לנו ליגה מעניינת, אבל היא לא טובה. כמובן. ליגה מעניינת ולא טובה. אני מניח שגם אתם, כן, ליגה מעניינת בכל מקרה, המאבק למעלה פתוח, המאבק למטה פתוח. יהיה חם ויהיה מעניין. רענן ברנובסקי, ספורט אחד מעריב השבוע, תודה, שיהיה ערב טוב. תודה על הכל, להשתמע. ואנחנו רוצים עכשיו להפסקה קצרה של דקה, פרסומות באתר או באפליקציה, ומיד חוזרים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. כן, ואנחנו עוזרים לשידור החש, ספורט ברשת, באולפן ציון מרילי וכמובן ניסן קניאס. אתה יודע איפה יש לנו מאזינים? איפה עכשיו? אפילו בפלורידה, בארצות הברית, אתה מדבר איתי. חבר שלי מ... ואיזה קבוצה הוא עד? מכבי חיפה. אז הוא נשאר איתנו בזכות איזה שדיברנו על מכבי חיפה. הוא נשאר תמיד, האמת. אבל ערב וקפנו, חבר שלי. אפרופו עדים, סליחה, ניסן, אפרופו עדים, בוא נעשה משהו אחר. כן. היו לך תלונות של הפועל, אוהדים של הפועל חיפה. כן. בוא, אם הפועל חיפה מנצחת היום, כן. בוא נעשה תוכנית רק לאוהדי הפועל חיפה. מה אתה אומר? שאלות, תשובות. מעניין. באיזה יום? מה שהם רוצים. באיזה יום? לא יודע. אתה תבחר. נמצאת היום. בסדר. אני יכול. מה אתה אומר? למה אתה חייב? אתה יודע, אני דווקא נהנה. אני אוהב לדבר איתם. אני למד אותך לפרגן. אני אוהב לדבר איתם דווקא, זה כיף. הוא לא מסוגל לפרגן, ניסה. למה? לא מסוגל לפרגן להפועל באר שבע. אתה יודע מה, תקבע. לא מסוגל לפרגן להפועל חיפה. תקבע את היום, אני אביא אותו איתי. ואנחנו נפרגן להפועל חיפה. נפרגן בענק. למה לא? כן, אבל שזה גם יום לבית ארושלים, ויום להפועל באר שבע, ויום למכבי תל אביב. אתה יודע, בדרך כלל בכדורגל הישראלי... בועז גם עורך אתר 04-04, שאנחנו משודרים גם שם, אומר לי, אתם חייבים גם לדבר על זה, והוא צודק. אם אתם מסתכלים על... פרסנו את העירי, על הכדורגל הישראלי בדרך כלל, אז פעם ב-20 שנה, קבוצה קטנה יכולה לעשות אליפות. זה קרה בעונה של קריית שמונה, ואז זה פה עכשיו עם הפועל חיפה, תיקח עוד פעם את האליפות, זה יהרוס את הממוצע הזה. אבל זאת היא בדיוק העונה, בדיוק כמו שהיה של קריית שמונה. בדיוק כמו שהיה של קריית שמונה. שקבוצה מלמטה תפסה חולשה של כל המועדונים הגדולים באותה שנה, ולקחה את האליפות, וזה לגמרי יכול לקרות שנה. כן, אבל זה עוד רחוק, האליפות זה רחוק. זה רחוק, אבל זה הדרך לשם יכולה להגיע. מיקי שוורץ, ידיעות אחרונות וויינט, ידיעות חיפה, על הנה ערב טוב. ערב טוב, משהו נקרא לעקוף בסיבוב. שמה זה? מה שנקרא, לעקוף בסיבוב. נכון, והפועל חיפה, אם לא תעשה את זה העונה, אני לא רואה אותה בשנים הקרובות. יחכה עוד 20 שנה. יש להם הזדמנות, באמת. אם נצחו, יש להם סיכוי טוב. וואט, באזור ללא קליטה בפרדס חנה, מה זה? גדי, אתה טיפוס אופטימי. למה 20 שנה? עושים לו שנה, עוד שנה. לא. מיקי, לא שומעים אותך, ננסה לחזור אליי. מיקי, שיש קבוצות שמשקיעות מעל 100 מיליון שקלים, סביר, אז זה קורה... יכול לקרות שנה או שנתיים שלא מצליחות. לאורך זמן, מי שישקיע הכי הרבה, לאורך זמן הוא יהיה למעלה. שמע, אבל יואב קאט, הנה, צירף את החלוץ של אשקלון עכשיו, את איבן שיט, שמע, אתה רואה, הוא משקיע, אתה לא יכול, וצירף שבוע שעבר את טרפקיה המקדוני. אבל עדיין שיש קבוצות שמשקיעות פי 5 ופי 6 ממך, קשה לך להתחרות. השאלה אם אתה משקיע בשכל, אתה יודע, ולא בא וזורק כספים. תמיד כיף להשקיע, תמיד כיף להשקיע שמצליחים, יותר קל להשקיע. הנה, אבל יואב קאט, מיקי פותח את הכיס, מביא שחקני רכש. מול באר שבע עוד פעם,
צריך לנצח, ומה שהיה מול ביתר זה רק מידע, ושאפילו שהם הפייבוריטים על הנייר, אין סיבה ש... רגע, אנחנו עולים פה הודעה מגרמן פורטנוי. חבר'ה, יש גם מאזינים מאוקראינה. יפה. יפה, אוקיי. איפה מאוקראינה? באיזה שפה? לא, לא, הוא מאזין מאוקראינה. הוא מקשיב לך עכשיו, יפה. יש אינטרנט באוקראינה, נו, ברור, מה? ואימנואל שוורצר כותב, מכבי תסיים לפני הפועל. איזה מכבי? זה החבר מפלורידה. זה החבר שלך? כן. אתה יודע מה? כן. זה גם לא תרחיש עזוי. מה קרה? 16 נקודות פער, נו. אם מכבי חיפה תגיע לפלייאוף העליון, זה לא תרחיש עזוי. אבל בסדר, חכה. את זה אולי תוכל להגיד מחר בערב. נכון, אם מכבי חיפה תנצח את מכבי תל אביב. בוא רגע נחזור למה שהצעתי. הצעה שלך, כותב פה אלי, שנעשה רק תוכנית על הפועל חיפה, כותב פה אלי, אלי אסר אל, זאת תהיה תוכנית בלי רייטינג, דורון... לא משנה, לא חשוב. חבר גדי, לא יהיה לך רייטינג. לא חשוב, אבל צריך פרגן למי שצריך פרגן. מה, מה, נשקר את עצמנו? אני אומר לך, זה מה שכותבים. בסדר. זה כמו התוכנות ברדיו של ה-12-1 בעלי, אתה יודע שזה רק השדר עם המשפחה שלו מאזינים. תראה איך הוא מבסוט על זה, הוא חייך הוא. הוא מת מכינה בפול חיפה. אני מה זה מת מכינה? מיקי, מה ההרכב המסתמן של הפול חיפה היום? מה, אין הרבה שינוי מהרכב בשבוע שעבר, מלבד חנן ממן שבספק, כי הוא קצת תוחף פציע, לפי הבנתי. אין הרבה שינוי, גדי, אותו מערך שהפסיד לביתר. כלומר, הרכב מפסיד לא מחליפים. חזק אתה, גדי, אבל לפני זה ניצחו הרבה. מה? גרסת הפועל חיפה, וניר קלינגר החלים גם משפעת קלה שהייתה לו, יעמוד על הקווים היום. אז כולם קשירים, חוץ מחנן. כן, כן, חנן בספק, יכול להיות מאוד שהוא יפתח, ואם לא, אז הוא ישולב אולי. אם הוא בספק, עדיף שהוא ישולב. יש לנו פה עוד מאזינים, יורן לייב כותב, בוקר טוב גדי מלוס אנג'לס, יוסי זיו כותב, אני מאזין מבלגיה. יפה, שמע, אנחנו... גדי, מה קורה? אתה בכל מחווה תבל. לא יודע, זה... נפלאות האינטרנט. תוכלו לנו קצת כרטיסי טיסה, נבוא לראות מי אלה. מי שרוצה כמה, אנחנו נשמח לבוא, להתארח ולשדר שידור מיוחד, תוכנית מיוחדת. משם. משם. אווירה מוכן, אתה טכנאי, שם, נכון? אני בכיף מוכן לשדר מפלורידה, בכיף. בסדר, אנחנו נסכם את זה. אבל סיכמנו מחנה מול זנזיבר. מיקי, נכון. מיקי, מה... ככה האימור שלך התוצאה? אני יכולה להגיד לך שיש הרבה אופטימיות בהפועל חיפה לגבי הערב. כן. מבחינת אווירה, ההפסד לביתר ירושלים לא עשה בעיות במועדון, לא נפלו שם ראשים למטה, והאופטימיות והחוזק המנטלי שמאפיין את הפועל חיפה מתחילת העונה עדיין קיים. בוא נראה הערב, הפסד עלול, אתה יודע מה, אתם יודעים מה, לגרור, ניצחון גם אנחנו יודעים. הפועל חיפה תהיה מרוצה, אני יכולה להגיד לכם, תוציא טקו משם. אני גם חושב שזה... אבל יפה, אז אם הפועל חיפה מנצחת, אנחנו נרגיש שזה אחד השידורים להצעתו של ציון מרילי. ותן ליואב כץ להנחות, הוא יכול לדבר גם עם תושבי רחבי תבל. אז אנחנו נעשה את זה, רעיון טוב, מיקי. מיקי שמר. מיקי שמר. אני גם אבוא. את תבואי? אם תזמין אותי, למה לא? סגרנו. בשמחה. אני אשמח יותר. ואז יהיה רייטינג. אם מיקי פה זה בטוח יהיה פה רייטינג. מיקי יקירתי, מיקי שוורץ, תודה רבה וערב טוב. ערב טוב, ביי ביי. ערב טוב, אנחנו רוצים עכשיו להפסקה. אמרת הפועל, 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 בסוף כל התוכנית הפועל. לא, זה... ועוד הייתה, ועוד הייתה, תראה מה זה. כן, ים של רייטינג יש עם הפועל. חבל על הזמן. דקה הפסקה ואנחנו חוזרים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. Come.
ספורט ברשת, באולפן גדי נס. כן, ואנחנו בספורט ברשת, ממש לפני סיום התוכנית, יש פה רודי עטלה כותב, אני בגרמניה. טוב, חבר'ה, אני לא יכול זה לעקוב. אני מניח שיש הרבה ישראלים שנמצאים בגולה. אתה יכול לעקוב, תגדיל את שעת שידור שלך. לא, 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 אנחנו שעה, תחמנו את זה. וגם צריך לחזור הביתה, ציין. אני צריך להסתבך עם אביבי. שלא ילך לשדר בשעות של זה. תן לי ניסה, ניסה נוהב לשדר. אז תראה איזה הטוב הוא נהיה כאן. ניסה, נימור שלך, תוצאה ערב שוב. אמרתי, 2-2. הפתעה, הפועל חיפה מנצחת. לך תשים ווינר, ציון. זה התחושה שלי, נקודה, מה? אם הפועל חיפה מנצחת, אנחנו פותחים איתך מחר את התוכנית. אין בעיה, בסדר. ונגיש גם תוכנית הפועל חיפה. אווירה, מה אתה אומר שיהיה? חבר'ה, זה טוב לעיר חיפה. 2-2. יפה. אני הולך על... גם אני, רוצה גולים, 2-2. אני הולך על 2-0 הפועל באר שבע הערב. תודה, תהיה אישו. אז זה הפועל חיפה ניצחו, גמרנו, ציון, אתה יכול... זהו. בטח, מה שגדי אומר, תעשה הפוך. למה, מה? למה אמרת שמכבי חיפה נצחה את רעננה 3-0? אז אמרתי, תרנגול עיוור גם תופס פעם בי. אמרת, כל העונה מכבי חיפה נצחה את 3-3-3. קורה! בסוף תפסו. אני הולך על באר שבע 2-0, ומחר אין לי ספק שמכבי חיפה תנצח את מכבי תל אביב. אני אומר לך, אני בטוח בזה. אפילו 3-1. מכבי חיפה חוזרת לעצמה. אבל זה נרחיב מחר. נרחיב מחר. מחר משדר מיוחד של ספורט ברשת, לפני המשחק מול מכבי תל אביב. צדוק מלכה וניסן קנה עשו כאן באולפן, אבל תודות, ציון מרילי. תודה רבה לך, ניסן. תודה רבה לאווירה מויאל. ומי שרוצה להמר על התוצאה, מוזמן בדף הפייסבוק של ספורט ברשת. ונראה מי צודק, נקריאו להם מחר, מי שצדק. ואנחנו מסיימים, נשתמע מחר בשעה 17:00 כאן בספורט ברשת.